מה? שישרף. סניה, אתה מכיר את סניה? תעשה לי ריסטארט לאחד השרתים. תעשה, מה אתה רוצה ממני? אני לא יכול לעשות, יש לו... כי ביטלו לך את ההרשאות. קיבל סבבה. אתה מכיר את סניה? סניה. יש ז'ניה ויש סניה. אני מתקשר למישהו שיעשה את זה בשבילך. אתה מכיר את סניה וג'ניה? עכשיו אחי זה מלחמה. זה לא אני, זה לא אני. לא, צילמת את השרפרת? סרטון לפחות. שמתם 4 קילו בתוך זה. שמתם מתנה מכל... אכיל את השפורפרת עכשיו. ז'ניה? זה היה אחד הטובים. לא מאמין.